כותבת דורית, באביב של שנת 1968, בהיותו בן 45, קפץ דודי פלי, הוא פול, מגשר הזהב בסן פרנסיסקו. אחרי מותו נמצא אצלו יומן, בו קבע לעצמו פגישות במשך שנתיים עם הגשר. היומן נעלם. במאי 2004, 36 שנים אחרי מותו, כתבתי אני את היומן של דודי. התבוננתי היום בנוצה בנוצה מרחפת, מסחררת את דרכה מן הגשר למטה. אולי נוצה של שחף. היה משהו מהפנק בהסתחרויות שלה. חזרתי מהמועדון. קניתי ירקות וג'ינג'ר. ג'ודי תבוא אליי הערב. זו מתנה ליום הולדתי. נראה שעומד לרדת גשם. אני צריך לתת את החוצות לניקוי, בשם שינוי ג'רמי, השכן, היה קצת נחמד אליי. נפגשנו בכניסה. מתבונן במים. עומד על הגשר הרבה ומתבונן במים. אני קובע למחר. מרגיש שמחר, מחרתיים, ביום ראשון, בעוד שבוע, זה לא יהיה. לא עומד בהחלטות. המים למטה קוצפים מסוערי גלים, קצף לבן על פניהם. אני שומע בערפל את כולם. הברזלים והפלדה מכירים אותי טוב יותר מכל אדם. הכבלים, העוצמה, 90,000 טון של פלדה. כל כבל פלדה מורכב ממיליוני כבלים זעירים. הייתי רוצה את הכוח שלו, כוח של ברזל, כוח כמו שהיה לי כשהייתי צעיר וקשוח. ג'ודי יקרה, אחים יקרים שלי, אתם יודעים שאף פעם לא מצאתי את מקומי. זאת הזדמנות לומר לכם מה שלא אמרתי אף פעם. אני אוהב אתכם, כל. לא התאמנו, אני והעולם, אף פעם. שוב אני כאן, קורא את המכתב האחרון שכתבתי. כמה אנשים יכולים לקרוא את המכתב האחרון שכתבו? כל ההחלטות שלי לא שוות, ממש כמו החיים. כתבתי את המכתב השנתי לקלארי. איחלתי לה את שלושת הבתים, הבתים הרגילים. בורת, יין, בוז'ת, לחם, בקשדגט, שלום. המורשת ההונגרית שלנו. כמעט 20 שנה לא ראיתי אותה. הייתי רוצה לומר לה כמה אני מחבב אותה, שאני חושב עליה לפעמים, וגם על אבא, למרות הכל. אני חופשי ומאושר. אין לי אישה, אין לי ילד, אף אחד לא תלוי בי. אף אחד לא יבכה עליי לעזאזל. אני חוזר מצעידה עליו, מנסה להרגיל את עצמי אליו. מכוניות מצידי האחד, המעקה מן הצד השני, הרוח בפניי, האוקיינוס מתחתיי, הולך בין שמיים וארץ על הדבר הגדול הזה. אני הולך ליד אנשים, אבל קרוב יותר, מרגיש קרוב יותר למים שלמטה. אני כבר מכיר כל פסיעה לגשר הזה, כל חריץ במדרכה. עלי המייבל מושרים. כשהימים נושרים, אני נזכר תמיד בארג'בט פארק, באחים שלי. כשהימים נושרים, אני נזכר בילדים שלנו. איך שיחקנו, איך רדפנו אחרי קלארי, איך בחרפנו ממגני. אחרי הסתיו היה בא השלג שכאן אין, ומסחרת השלג שאהבתי שקראו אותה דודלי. עמדתי עליו בסערה, בארפל. בגשם, ברוח החזקה, רטפתי כהוגן, הוא התנדנד ממש חזק. הייתי האדם היחיד עליו, חוץ מאלו שבתוך המכוניות. בנדודים שלו הרגשתי יציב, והרגשתי שאני יכול. אבל השוטרים תפסו אותי, הם יחשו. הם עקבו אחריי כנראה. היום, לפני 36 שנה בדיוק, ב-27 במאי 1937 הוא נבנה. זה היה יכול להיות אירוע משמעותי אם הייתי עושה את זה בדיוק היום. כן, אני אלך אליו היום. אני אנסה שוב. אולי זה יהיה היום שלי.
אני כותב פה בפעם האחרונה, שלום לכולם, אני אוהב אותך שוב. כמה אנשים היו בתוך בור שלך, חוץ ממני, אני בחר, וזה לא מטאפורי. ובאמת הייתי בבור של חרה, באוקראינה ובאבי יאר, הפילו אותי לשם. יצאתי עם אף שבור, כך שאני יודע בדיוק איך זה מריח. עוד פעם כתבתי אתמול מכתב אחרון, ועוד פעם זרקתי אותו לפח. אולי אני צריך לחשוב על משהו אחר, להיסגר במכונית פועלת בתוך מוסך, לקנות משהו בבית מרקחת, אבל יש משהו בקשר הזה שמושך אותי. אף פעם בחיים שלי הראש לא היה החלק החזק שלי. הבטן והביצים דיברו, ואיפה הביצים שלי עכשיו? איך אני יכול לראות אישה אחרת, להתחיל הכל מההתחלה, לחייב במקומות הנכונים, לומר נולדתי שם ושם, למדתי שם, נשנא את כל הנשים, לא רוצה כלום. בערבות אוקראינה, שם נצעד, שם נצעד, עם שירה בפה וטוריה ביד, שם על הדלת מונחות מלבינות מאות ואלפים של כביעות של גליות. קראתי בכרוניקה על זה שקפץ אתמול, בחור צעיר, לא היה מובטל, לא היה צריך להתעסק עם גביעות, לא סבל רעב, בחור מבית טוב, אני מרגיש עליו קרבה, כי הוא עשה את מה שלי אין פורץ לעשות, ומעל הגשר שלי, שלנו. כבר כמה ימים שאני לא מדבר עם אף אחד, הטלפון לא צלצל, כבר שבועות. זה מצב הצליחה שלי, לבד. אני רוצה לעוף מכאן, נגמר. די, למה אני מושך את זה? בחזרה, כשיצאנו מהמנהרה, פתאום צץ לפניי, גדול כל כך. כשנסענו עליו, היה נדמה לי שאני שומע את געש גלי האוקיינוס. הייתי שקט. הרוח באה מזרחה, מן האוקיינוס אל היבשה, רוח חזקה. יש לקפוץ אל הצד השני, אולי מצידו המזרחי של הקשר שלי, כדי שלא יהיה פספוס, סתם פציעה מתאונת דרכים, כי הרוח תעיף אותי אל הכביש ואל המכוניות הנוסעות. כי אם כבר, אז אני רוצה לעוף, בידיים פרוסות, בתוך הערפל שיאמץ אותי אליו, קדימה, למעלה, למטה שהוא למעלה, לחופש, לשקט. יש שם גם צוקים, לא בשבילי להתרסק אל צוקים לבנים, יבשים, קשים. ואת השכפים, צרכותיהם, תפניותיהם המפתיעות, חדוותם, חדותם, לאובנם, הם שרים לגשר, והגשר שר להם. לקחתי היום את החשמלית ממרקט סטריט, ועד לאיזה חדייגים. עמדתי והחזקתי במעקה. אני אוהבת הרוח על פניי, ולראות את הרחובות והעיר מלמעלה. פניי אל הרוח, כולי בערפל, אפוף מים ושמיים. רחם גדול נפתח אליי.